אז היום אנחנו מצלמים קליפ, את הקליפ. יו יו יו. והפעם זה צריך להיות הקליפ. תראים למה? בואו. כי הוא קיבל כל מה שהוא ביקש שם. אז זה אומר ללכת עד הסוף. את השיר הזה כתבו הצמד נוב המופלאים. בעזרתו של מר סבלימינל, קום בשירוני. ובאמת שזה אחד השירים שאני הכי אוהבת באלבום. אני מאוד שמחה שאנחנו נמצאים כאן עכשיו. יושבת בחושך לבד, זה נגמר, משהו נשבר בלי קבע. האור שנשאר, אתה לא מופיע, מודיע שיש על מה לדבר. אני לא נשארת, אורזת, הולכת מהר. על מה הקליפ? פרידה, בחורה כועסת, מסכן הבחור, לא יודעת איפה הוא. אחי. נהג אליה יפה. אה, אתה מהם, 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 ממש בזמן שסיוון משמידה את החדר בהתקף זעם בלתי רציונלי, הקירות מתנפצים ומתרופפים לצדדים, פתאום מגלים שהיא בכלל על במה עם נגנים חייתיים מסביב שנותנים בה פול פאוור ברור. וואו. מדהים, אה? החבר'ה האלה הרימו פה את כל התפאורה, את כל הדברים. שעושים את ה... הוא אר והוא איץ'. ביחד עם צוות הארט. מבט לרצפה, אף אחד לא זז. איזה יופי. איזה יופי, זה וואו. עוד, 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 עוד. קאט.